Hello, hello, hello everyone. I'm sorry that I didn't upload anything yesterday. That's because I go to work, get back from work, and then I had to go to shower because I had a marriage in my family. So I couldn't upload anything or stream. But today I'm going to do it a bit late. It's now midnight. It's 12:12, but I'm going to do it. I think I do an uncut, unedited video in stream, of course, because not just because I will not have time to edit it because I can do it tomorrow, but also because I don't think I'll stream that much or do anything that much because of the time that I have. So that's what's going to be. Hope you enjoy it. What's up here? What's up? What's up? Salty, retail, fatal, greasy, yalla. אוקיי, נראה שאני אגיע להגיע לשם, אז אני אגיע לפחות לבית פה בינתיים. נראה אם יש פה איזשהו משהו. אופ, אין פה משהו. לא, לך יש שם מלא. מצאתי פה איזה M16, זה נחמד. או, יופי. יכול להגיב, להעיף את הסמן שלך מהמפה אגב. סמן? כן, איזה סמן? סימנת במפה, לאן אתה רוצה ללכת? מה זה משנה, זה מפריע לך? לא, סתם למחות. עוד פעם לאג. כן. זה טוב, קורה בהתחלה, כאילו, איך ש... לא כשאנחנו מתחילים לשחק. או, הנה, קפון. יש לך M16 אגב? יש לי... ברסט. כן, אני שומר לך אחד. או, SMG, יופי. שומר לך M16. אתה כבר נמצא כאן, הלג היה כזה ארוך. אה? הלג היה כזה ארוך. תוך כדי שדיברתי איתך, אני כבר הייתי בריצה, כיוון. איפה אתה? אורייט. אוקיי, אנחנו יכולים לנסות את סנובי, בהנחה אבל לא יורידו אותנו. אוקיי, בוא נעשה ככה, ככה, וככה. כשאתה נרגיל למקשים של הריצה של Shadow of War, שבעצם כשאתה רץ עם רווח, ואני מנסה לרוץ פה עם רווח ואני קופץ, ואני לא מבין למה. איזה באס הזה, אבל אני שיחקתי בשאדו אוף וור כבר מלא זמן. יש פה זה, אדן, בוא אליי. שיחקתי בזה מלא זמן, ואני לא מבין כאילו, למה אין בזה קאטסינס כמו שהיה במשחק הראשון? מה מסתבר לי? שבעצם אחרי שגמרתי את המשחק, פתאום מסתבר לי, יש קאטסינס, אבל היה לי באג. היה קטע בנוסטים שאני לא ראיתי
שתורידו את, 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 את הקאטסינס האלה. ואז כנראה זה היה אמור לפעול לי, אני לא יודע. קיצר, הייתם אמור אבל... לעשות את זה בלי לראות קאטסינס. לא, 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 לא. מה זה? אתה אמור פשוט להוריד את הקאטסינס כדי לראות את זה טוב. הקטע זה שכן, אני נכנסתי לקבצים של המשחק וכן היה שם קאטסינס. כאילו, הקבצים של הקאטסינס היו שם. לא, זה לא פעל טוב עם הפריצה. כנראה, אני לא בטוח. אבל כן, כנראה. למה התנתקת לי? עדן? איי, זה בטח משהו מעצבי. מה קרה פה? נו, מה קרה? לא צריך לשמוע אותך. הדסט זה חור. עדן? אני לא שומע אותך משום. שנייה. זה בסדר, הגדרות האלה בסדר. הכל בסדר. אני לא יודע מה קורה פה. או, עכשיו כן. מה זאת אומרת? מה, בדרך הזה אני כאילו לא שומע אותך? יש פה M16 טוב יותר. מה זאת אומרת כאילו... דיסקורד לא זה? לא, הדיסקורד, אתה לא מדבר דרך הדיסקורד כאילו? לא, לא יודע למה אבל הפסקתי. לא הפסקתי לשמוע. אגב, אתה לוחץ כל הזמן כאילו על ה... זה? על Y? כל הזמן? תפסיק רגע לחץ? אה, כן, אני שומע את המשחק אצלי. רגע, מעניין אותי לנסות משהו. אני רוצה לנסות לשים אצלי מוזיקה. לראות אולי... כן, עדן! עדן, תבדוק אצלך בדיסקורד אם קרה משהו. כי אני שומע את המשחק, ואני שומע שמש עכשיו ששמתי. אתה אומר משהו? כן? טוב, לא יודע. זה צבי כנראה, יש משהו מוזר. לא, לא, לא. למה שתהיה התנגשות? לא הייתה לפני זה. למה שתהיה עכשיו? לא, לא התנגשות אבל כזאת. כאילו משהו קרה. יש פה אקדח אם אתה רוצה.
אקדח... לא, אקדח סגול. הוא יותר חזק מזה שלך. אוקיי. אני משאיר לך פה זה, כך. משאיר לך את זה. כי אתה יכול למלא ל-100. אני לא. כאילו, אני יכול למלא ל-100, אבל... אתה יודע, אני על 75. אקדח מוזהב, וואו וואו. אני כבר חושב להעיף משהו. אתה רוצה את האקדח המוזהב? יואו, לא קלטתי. לא, לא, אני שומע אותך אבל סבבה. טוב, אתה רוצה לקפוץ? יכול להיות. איפה? אני רואה, כן. בסדר, אני פה למטה. אני אשתדל לתפוס נשק, ואז להשמיד את הכלב הזה. אתה פה איתי בבית? אין פה כלום, מה זה? כך, כך, כך. העיקר שהרגת אותו. את מה? אתה צריך סאב משין גן? כך. אוקיי. יש את זה אם אתה רוצה. רגע, איזה כדורים זה? בוא ננסה, קח את זה, תגיד לי אם זה יתווסף. זה לייט. שני 24. גם לי 24, לא נורא, קח, יש לי עוד נשקים. זה יהיה פה, זה יהיה פה. זה יהיה פה. טוב, נראה לי רוקן את הבית, לא? מה אין לך הרבה? זה בסדר, לקפוץ זה טוב. אוקיי, משאיר לך פה זה, חיים כאלה. יש פה משין גן יותר טוב ממה שיש לך. מעצבן איך שאני שומע. שאני שומע מוזר כזה.
לקחת למעלה את הזה? שיקוי נראה לי למעלה. לקחת אותו? אה, זה C4, אוקיי, הבנתי. יש פה עוד אקדח, אם אתה רוצה. בוא. יש פה עוד אקדח, אם אתה רוצה אקדח כזה. כזה. בסנובי. אה, כן, כן, אנחנו בסדר. איזה נשק חסר לך אגב? איזה כדורים? לייט? כן, נשק כזה. מאיפה זה? אוקיי, הבנתי איפה זה. לא, לא, קרוסבו אני לא רוצה. מה קרה? למטה? יואו, איך יוריד אותי? יאללה. בוא נמעצבן איך שאני שומע, ממש מעצבן. אתה יודע מה? שנייה אחת, אני רוצה לנסות משהו. אם אני אעשה ככה. שנייה, תמשיך להישאר. בוא נראה איך זה יהיה. אני אעשה ככה. כשאני לא שומע כלום עכשיו. מה אפה? זה לא פונטו. אתה הייתי עדיין? הורדתי בשוטגן, זה כבר טוב. טוב, אני עשיתי לך ג'וין. עדן? עוד פעם לשמוע לך, מה יהיה? מה יהיה מחר הזה? נדבר רגע? נדבר. לא שומע אותך. עכשיו אתה שומע אותי? עכשיו כן, מה זה עוד פעם בתוך המשחק? כן. זה משהו עם התוכנה, עם הדיסקורד. אולי עשית עדכון או משהו? יש עדכון? עדכון, עדכון למה? לא יודע, לדיסקורד? לא שאני ראיתי.
אוקיי, לאן אתה רוצה? אתה שומע אותי? אתה שומע אותי עכשיו? כן, כן, שומע אותך. ואתה שומע אותי עכשיו? אני בבית הרחוק. תיארת לעצמי. יש לי קרוסבו סגולה. מה? יש לי קרוסבו סגולה. סבבה, זה טוב. יש לי 16 ירוק. ואיזה אקדח מעפן. זהו, לא מצאת בבית כלום? אה? לא מצאת בבית הזה כלום? לא, מצאתי. או, תיזהר. אם אתה רוצה, יש את זה. לא. יאללה, בוא נעוף מפה. אנחנו מחוץ לעיגול. אפשר ללכת לסנובי אם אתה רוצה. סנובי בתוך העיגול. חלק מסנובי. אז אנחנו צריך לעשות את שלושת הבתים הראשונים זריז. ממש זריז. תפוס את המגדל ותמשיך לבית הבא, אני אתפוס את הבית הזה פה. אחרי זה אני אמשיך לבית הבא, אבל בחוץ. אין לך שוטגן, נכון? אהה. אז אני אוסף לך אחד. גם M16 יש לי בשבילך בצבע ירוק. ויש פה קרוסבו כחולה, אבל אמרת שיש לך את הברודה. יש פה משתיק קול, אתה צריך אותו? האקדח עם המשתיק קול? לא, אתה צריך בנדג'אז? לא, לא. אין צורך. מישהו היה פה. כן? עשיתי זה. וואו, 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 הוא על הגג. הוא על הגג, עדן, תיזהר. ויש לו את המפציץ. יש לו את המפציץ, אז תיזהר. וואו. כן. לא נורא. טוב, בוא ננסה. אני מנסה רגע לנתק את הדיסקורד, עדן. נראה לי שאני שומע סבב עכשיו. אתה חי? אתה חי, עדן? עדן? עכשיו, כשאתה לוחץ, כן. רק כשאתה... לא, אמרתי לך, אני יוצא מהדיסקורד רגע.
כדי, אני רוצה לשמוע את ה... כן, נמצאתי, אני רוצה לשמוע את הצילים של המוזיקה, אבל אני שומע אותם יותר טוב עכשיו. הבנת? בוא נראה. כן, נראה לי שאני שומע יותר טוב עכשיו. בוא נראה במשחק. לא, לא, אני שומע עדיין קצת מוזר, אבל הרבה יותר טוב. ועבדתי עם כמה מכשירים כבר לפני זה, והכל היה בסדר. לאן הולכים? לפלזנט? לא, לא, לא תמיד, בדרך כלל לא. בוא נלך לריטייל. בוא נראה איך אני אשמע עכשיו את התיבות והכל, אני אשמע אותם טוב או לא? יש פה הרבה אנשים. מה זה זה? למה הושתקת פתאום? משהו מוזר. לא, עדיין יש לי בעיה בכל, נראה לי זה משהו עם הדרייבר. יש אנשים שם ב-N, בין N ל-NE. יש שם אנשים. ואין לי נשק נורמלי. מה זה, מה אתה אומר? לא רואה פה אף אחד. אוקיי, סבבה, קח את הדברים, קח את הדברים. יאללה, בוא נלך מפה למקום אחר. האמת שאני רגיל מזה שאני משחק עם אנשים. כן, זה יכול להיות קצת מציק.
לא, זה אפשר ללכת לבניין הזה, נראה לי לאספו בו. אני אביא לך. אנחנו בתוך העיגול, אז הכל טוב. נראה שאספו הכל. הנה, יש פה לייט, אבל הצדעתי. יואו, הוריד אותי באוויר, תיזהר. אין לו הרבה חיים. איי, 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 לא נורא. אני מחזיר את הדיסקו. לא, שומע עכשיו? שומע? אני אחזיר את הדיסקורד. שומע? אוקיי, שומע אותה? שומע אותי? שומע? למה אני לא שומע אותך? אוף! טוב, שומע אותי דרך כאן, אני מניח. ממש מעצבן שאני לא מצליח לשמוע אותך. אתה בטוח שאתה לא על השתקה או משהו בזה? כן. או, עכשיו אני שומע אותך. אני לוחץ על Y. לא, אז תבדוק אולי בהגדרות, אולי השתנה הדיפולט, אני יודע. בדקתי כבר, לא השתנה כלום. אז אולי תשנה את זה למיקרופון שלך, תגדיר אותו. הוא מוגדר כבר, ניסיתי לשנות לדיפולט, וזה לא פעל, אז הגדרתי בחזרה. כנראה אצלי הכרטיס קול. הלך עלינו, יש יותר מדי אנשים. כן, ראיתי את זה. אני מת. אתה מת? הלכת רחוק. חשבתי שתבוא לאותו בניין. כן, כל בניין היה מפוצץ אנשים, אז... אני אבל הייתי בבניין, הייתי בא לבניין שלי. האמת שלא ראיתי איפה אתה, אני לא יודע למה לא ממש ראיתי אותך. נורא. טוב, אתה מת. גם נכון, אבל עכשיו ארצות הברית אמורים להיות מחוברים. נהי לשמור אותי. עכשיו אנחנו נסתם.
זה. אלא ישמור. היה במציאים הרתח, הכיתר. מה זאת אומרת? כן, את ערכי המשחק, אני חושב לא שומעים כלום. לסנודי, יש תזה בבית שלהם. נדה, אבל יש לי בוס. אתה מעדיף לעלות להר או... יש פה בית עם טבע, אתה רוצה ללכת לשם ואני אבדוק בהר? הבית פה, תמשיך ללכת למטה, תמשיך למטה, אתה תראה בית. כן, במקרה שלי זה S, E, אבל במקרה שלך זה מודד E. כן, למה יש? אוי? יואו, לא עלי אחי למות. מישהו גמר אותי, יש פה איזה בשניים, אל תבוא. יש פה שניים. באסה. Mm-hmm.
זה הופך להיות 3, עוד 20 דקות, השעה 3. לא, זה לא טוב, אני גם גמור מעייפות. זה גם לא טוב. אתה מבין, עכשיו תחשב על ולוגרים שבאים, חוזרים באיזה 2 בלילה לבית והם צריכים להתחיל לערוך. אתה מבין למה אני מעשה? לקפוץ לג'אנק ג'אנקשן. ג'אנק ג'אנקשן. כן, אתה לא זוכר שאלתי לך את הפעם, שאמרתי לך לה. כן, נו, היינו פה ביחד. יש פה עוד מישהו, עוד זוג. אבל לא נורא. כן, אני גם רואה אותה. אני גם רואה אותה. אני כבר ראיתי את האנשים פה, אני מנסה לתפוס איזשהו נשק. כן, אה? לקחת את התיבות? אם זה מה שיש, אני לא יודע. זה גדול? כן, אני יודע. אתה צריך? לא נורא. פה למעלה היית? טוב. אם ככה בוא נתחיל להתקדם לכיוון העיגול. איזה בקצה? יש את העיגול. העיגול רחוק. היה לי את זה שמרפא לך את כל החיים ואת כל המגן. היה לה בקטע שוטגן, פאמפ. לא רע. פאמפ נורא. סבבה. איפה אנחנו? לשם צריך. Show me the way. הנה, פה בטח יש זה. יש פה בטח... אתה שומע את זה משהו? כן, למעלה. מגן לא, אבל אני רואה עם 16 רגיל ראיתי.
יש לך תחבושות או משהו? איזשהו ריפוי? יש לי 10, אני מביא לך אותה. אין לי בעיה עם תחבושות, הבעיה זה שיש פה את הפיצוץ הזה שהשארתי אותו מאחורה, את הפיצוץ. לא רציתי להשאיר אותו מאחורה. מחמות, הנה, כן. לא, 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 זה מתפוצץ, אבל יש לך פה את הצרעות הזה שאתה... בוא, בוא, יש פה M16 טובים. עדן, אין לנו זמן. אין לנו זמן. M16 טובים. טובים יותר ממה שיש לי בכל אופן. כן, חוץ מאחד שאני לקחתי, אני החלפתי. הנה, זה מתחיל להיסגר. לא כרגע. כרגע נסגר עלינו העיגול, זה לא טוב. כן, 65 עצים. מסכים. רגע, 18 זה יותר מכל מה שיש לי. לא, זה לא, זה לא, לא, זה לא יותר מכל. אבל זה הרבה. כאילו, זה לא הרבה. אני נמצא בהכל ביחד. 144. עכשיו כן. לא, אל תשכח שזה עד העיגול הזמן הזה. היה כן, השאלה זה אם יש עדיין. למה? כן, אבל העיגול. אוקיי. זהו, בשביל למצוא אתה חייב להתקדם. הופה. מצאתי שני חבר'ה. איפה הם? ברחו לי מהעין. הם עלו למעלה. הם היו למטה בהתחלה. אוי, נפל לי הסימון, למה אני לא רואה אותם טוב? אני אבדי משקפיים. אמרתי אולי הם התרחקו, אני יודע. איפה אתה בכלל? מה, אתה חשוף ככה בשטח? מה, אתה משוגע? אתה מאחורי העץ. נשארו 31, שים לב. אני יודע, אני גם פה, הנה, הנה, אני כבר רואה אותם, הם בנו במקום אחר כבר כדי שאם נבוא לתקוף אותם מאחורה. אני חוזר אליך. תבנה, אלן, תבנה. אני מנסה לחזור אליך, אבל אם לא תישאר חי זה לא יעזור. אני מקווה שאין אף אחד במגדל פה שבנוי. הוא עולה למעלה. הוא לא מת! הוא לא מת! אוף! פגעתי, ראיתי שהורדתי לו, אבל לא מספיק, נשאר לו 33.
לא, ראיתי גם את ההורדה, זה רשם לי שאני מוריד, אבל לא מספיק. לא, יש חלק, יש איזה עירייה שפספסתי לגמרי. העירייה שהסתובבתי. רוצה עוד משחק או שנחתוך? יאללה, בוא נעשה עוד משחקון אחד, אני גמור. זה לא את הבחורה? כן, זה לא אותה בחורה, איזה קטע. הבחורה שלי ושלך הן דומות, אבל זה לא אותה אחת. דומות, למה לא דומות? דומות. תקה תקה, לט. לא, לא. אוי, אני בן אדם שוויוני. תיקי תיקי ליפ לאן? שיפטי שפט, ריטייל, המקום הזה סלטי, לפל, אוקיי, סבב. מקווה שיהיה מקום טוב, כי אני לא אחייב את המקומות האלה. תיזהר, אם אתה על הגג, אל תפתח את הגג במקום שאתה נמצא. למה? מעליך, זה אני, סטנה. כן. עכשיו אני אראה לך את הבא... לא, לא, לא! תמיד תפתח במקום... הנה, פה עכשיו אתה יכול לפתוח. כי אתה טיפול המוות. אתה רואה? זה גם אפשר, כן. יש פה פאמפ שוט גם אם אתה רוצה. גם פה יש את הטקטיק, הירוק גם. מה קרה? אם הורדת אותו זה טוב, העיגול רחוק? כן? אז אנחנו נצטרך להתחיל לזוז. אתה צריך את האקדח הזה שלך למשימה? איפה? איפה זה פה? היית רוצח אותה כבר וזהו, היית מרוויח את ההריגה. לא הרגת אותה. אתה לא זוכר שם אותך שאם אתה לא הורג, לא הורג? אז אתה גם אמרת לי, כן, כי לא הרגת. לא משנה, אתה צריך מישהו שיתמות לגמרי. מגן? לא. אתה צריך את הנשק הזה שלך? יש פה עוד מגן, אם אתה רוצה. כן. אוקיי, כן. כן.
כמה יש לך? זה בסדר. עדיין פה לצחק זה מדיום. מה בעיה? תעלה. לא יודע, אבל יאללה, בוא נעוף מפה. צריכים ללכת לשיטי שפץ. אוי, אין לי מספיק עצים וכאלה. מה? לא, כדי שנוכל לחתוך דוח מעל הערים במקום להקיף כמו שאנחנו עושים עכשיו. לא, אנחנו מקיפים הר. הכי טוב היה להעלות את ההר ולרדת. עכשיו כן, לפני זה לא. תסתכל על מאיפה התחלנו. תסתכל מאיפה התחלנו. לא, זה היה קצת. טוב, בסדר, יש לנו זמן, אז בוא נראה אם יש פה משהו. למה? אני לא רואה פה בנייה, איך אתה יודע שהיה מישהו? ראית בנייה? לא ראיתי בנייה. פה אתה מתכוון, סבבה. כן, לא, אני הסתכלתי על הבית שהיה בצד שמאל. אתה צריך מגן 50% או משהו? יש לי אחד של 50 אצלי. יש לי אחד של 50. יש לך 3 של 50? לא, זה לא תודה. כי האלה של 50, אתה יכול להחזיק רק 2 בכל סלוט. אתה לא יכול להחזיק יותר. באלה של 50 אתה יכול להחזיק עד 2 בכל סלוט. איפה? בבית אצלי? בבית אצלי? השאלה זה אם בבית יש משהו. וואו, רחוק, הם רבים שם. טוב, הם עברו פה בבית, אין מה לעבור פה נראה לי. אתה רוצה ללכת לנסות לצוד? במקסימום, מה יקרה? נמות? חכה רגע, זה רחוק. אל תשכח לקחת מגנים ועניינים וכאלה. מגן אדם. יש לך הרבה. מאיפה הוא ירה עלינו? בואנה, הוא מאחורי העץ, אני רואה אותו. הוא מאחורי העץ, ראיתי אותו. הורדתי לו קצת. אין לי בעיה עם זה. מה קרה? לא. כן, הבעיה זה לא הוא. הבעיה זה החבר שלו, היה לו חבר מה שעזר לו מהצד. אז הוא הוריד אותי. לא יודע, אני יודע שלחבר שלו יש את הכוונת. זה עם הכוונת. חברה. יש לו את האקדח הזה עם הכוונת. אתה יודע, הנה עכשיו הרגו אותו ואת החברה שלו אולי, לא יודע. כן, הורגים אותה, הרגו אותה. זה הגיעו שניים אחרים שהם פה. Thank you so much for watching. I know I had some technical issue in my computer, in my sound. I'll fix it. I already fixed it, I think. But if not, I'll fix it. Till tomorrow, I hope. And I know all of that was in Hebrew, but I don't have the time to make another one with English. So I hope you enjoy it. That's it. Have a good night, and as always,
See ya.